טוב מאוד לכם, יום שני, מקווה שאתם בטוב מאוד. הלילה הזה תהיה איתנו השחקנית והזמרת סופי צדקה, יאו, עם שיר מקסים כאן, לייב באולפן. גם עדי זינגר שלנו שיצא לדוג, היא תראה לנו מה היא העלתה ברשת. הפינה של כל מה שחם ברשת, כל הדברים שאתם שולחים לנו, תמשיכו לשלוח, אנחנו מחכים לדברים החמים שלכם. וכהרגלנו, יהיו פה הפתעות ודברים טובים מאוד. אבל שימו לב, הספירה לאחור החלה, זה נראה צמוד מאוד. וואו! כן, נראה כאילו כל אחד מצביע על מי לא לבחור, אבל הם נראים מאוד קשוחים, כל אחד בפינה שלו מוכנים לקרב. זה נראה כמו העונה החדשה של משחקי הכס, גרסת 2020. זה בטח לא אמילי, אה? רק שלא יגיע עוד שנייה איזה דרקון כזה, ויוכל למישהו את הראש. כאילו טוב, הם אכלו לנו את הראש כבר תקופה, נכון? בקמפיין הזה. אבל חברים, זה היום האחרון. מחר אנחנו לא נהיה פה. תכניסו את הדגלים, אנחנו מתרגשים מזה. תודה רבה, איזה כיף. יאו, ואם כבר דגלים, בואו נראה איזה ריקוד מסורתי, מה קורה? מה, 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 יאה! אוקיי, אוקיי, מחר אנחנו לא נהיה כאמור, יהיו פה חכמים וטובים ממני, במשדר מיוחד, מנתחו, יפרשנו, ויסבירו לנו מה זו המילה הזאת. I'll lead an effective strategy to mobilize true and international effort to pressure. כמה W היו שם, מישהו בטח אצלנו ידע מה קרה שם? עכשיו בינתיים שימו לב, אצלנו הדיסקונקי, הרב בריח, הטפטפות, עגבניות השרי, הכל המוח היהודי ממשיך להמציא לנו פטנטים. תראו מה קורה, חלוצי החיסונים. אנחנו מתחילים בניסוי בבני אדם, בחיסון הזה כולם יודעים. יש ישראלי אחד שהתנדב, כן? ענר שמו, בהצלחה אחי, מקווה שהכל יעבור בשלום. הנה, שימו לב, תמונה שלו כאן עם ראש הממשלה אחרי כמה זמן, אוקיי? כן, והנה תמונה שלו אחרי תקופה יותר ארוכה. כן, והנה עם תופעות לוואי מיותרות שהוא מדבר. בוא נראה את זה. I'll lead an effective strategy to mobilize true and international effort to pressure. סתם, אנחנו מאחלים לך רק שהכל יהיה טוב ואנחנו כולנו נהיה בריאים. בעזרת השם, תספר לנו איך אתה מרגיש, שיהיה הכל לטובה. אוקיי, אבל אני יודע שכאילו, בכל מקרה, מתי שצריך לבוא עוד שיר, איך הוא יראה שהוא יתחיל לרקוד? בוא נראה את זה. אוקיי, יופי, אנחנו לא יכולים בלי השירים האלה, עוד מעט זה ייגמר וזה מצייר אותנו, אז תמשיכו להכניס את הדברים האלה. אוקיי, ואנחנו באמת נאחלים בריאות למתנדב, שימו לב, אפשר לשלם לו אגב, כי הוא לא עושה את זה בהתנדבות מלאה, אפשר לשלם לו בעגבניות שרי, שימו לב לזה, מחירן. זינק, כן? מסתבר שהן שוות יותר מזהב. עכשיו, אני מדמיין שבתקופה הקרובה הם בעצם יחליפו את הכסף. למשל, אתה משלם למישהו בעגבנייה רגילה. יופי, תודה. וזה העודף שלך. את יכולה לפרוט לי? בשרי, מדהים. כל הכבוד, יופי. אני אשמור את זה כי אני צריך להחליף רכב. מעולה. ותראו, באמת צריך להיזהר עם כל מילה. באמת, כי כל מילה יש לה משמעות. Winter is coming, תראו את ה... דברים האלה, איזה בונגילות שמה בדרום. ושימו לב לסרטונים הללו. וואו, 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 זה ברד מאמש, וזה כבר שיטפון בנחל רחם. ואיתנו על הקו נמצא כבר שי פלד מבאר אורה, שצילם את הסרטונים המדהימים האלה. שי, אתה שומע אותי? מה קורה? שי? האם אתה שומע אותי? שי פלד, הוא מסתובב בחצר. מה קורה? רואים אותך, אחי, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך אתה? השבח לאל, איזה יופי. אנחנו תופסים אותך שהשמש עוד ככה מבצבצת מאחור. זו שיחה שהקלטנו מראש בשביל לראות את הברד, אבל אנחנו לא רואים אותו. לא, לא, הברד נמס. תגיד, איך הוא תפק? כן, הספקתם לקרר איתו משהו, שי? לא. ואיך הוא תפס אתכם ככה, בהפתעה גמורה? זה מתחיל פה. פה אומרים בתחזית, צפויה המערכת עד צפון הנגב, אז אנחנו לא בונים על זה. אנחנו יודעים מתי זה מגיע כששומעים איזה מין...
מעבר להר. אוקיי. ואז זה פתאום מפציץ? מה זה? ואז זה פתאום מפציץ ככה, הברד הזה, ככה, ליד הבריכה שם, הוא נותן בראש פתאום? פתאום בונגילות כאלה, כן, כדורי פינג פונג. וואו, ובדרך, כשם השיטפון שראינו קודם, השיטפון ברכב, זה גם אתה צילמת לנו, איך זה פתאום תופס? זה לא מסוכן בינתיים? צריך להיזהר, צריך להיזהר, בכל זאת שיטפון, אבל מה שקורה כאן זה ברגע שיש סופה כזאת אגרסיבית, אז אנחנו יודעים שבאחוז מאוד גבוה השיטפון הזה קורה, ואז כולם רצים החוצה, יוצאים מהיישוב מבאר אורה הקטנה והחמודה. היתרון שלנו פה זה שאתה רק יוצא מהגדר של היישוב, ואתה בלב מדבר, ואתה רואה את כל התופעות טבע המגניבות האלה. מדהים, זה מבאר אורה הקטנה והמגניבה לשיטפון הגדול של דרום הארץ. תגיד, צילמת גם איזה זמיר, איזה ציפור קטנה, שעושה רוורס ככה בגלל הרוח. בוא נראה אם יש לנו את זה, יש לנו את הציפור הזאת? ראית? עוד סרטון קטן ששלחת לנו? יש לנו אותו? אוקיי, אין לנו, לצערי, אין לנו, הציפור עפה אחורה פשוט בגלל הרוח. אני חושב שהיא טסה רוורס. נכון, היא טסה רוורס, ואין לנו אותה כרגע. מישהו יגיד לך שציפורים לא יכולות לעוף לאחור, תראה לו את הסרטון הזה. נכון, שהיינו ילדים, תמיד אומרים, אם ניקח את השכל שלך לשים את הציפור, אז... כן, לא חשוב. בכל מקרה, שייקי, אחי, תודה רבה, כיף לראות אותך, אני מקווה לבוא שם לבריכה, שיהיה קצת יותר סתווי. יאללה, בואו. חכים לכם. תודה רבה על התמונות המריבות. שי, שמור על עצמך, דש בבאר אורה, דש למשפחה, ותודה שהיית איתנו. תודה, נשיקות, דש. איפה הציפור הזאת שעפה אחורה, היא כבר מזמן באיילון דרום. אוקיי, שימו לב, כאילו השמיים מקשיבים לתפילותינו, יש כוח למילה, אמרנו, אז בואו נשים לב למה אנחנו אומרים או מה אנחנו כותבים, כי הכל פשוט בגלל הרוח. שימו לב לעמוד הזה בעיתון, רק בגלל הרוח, כן. אבל למטה, מי ששם לב, אוקיי? או שלא שם לב, למטה ממש רואים את השערה הגדולה. או שזה עיתון מעמוד אחר. בכל מקרה, אנחנו שמחים ששלומי שבת, בגלל הרוח, בגלל האנרגיה שכולם ככה, התפילות של כולם, חזר לעצמו, באמת נאחלים לך רפואה שלמה ומלאה, שלומי היקר, מתגעגעים אליך. אוקיי, ואם כבר כדורים שנופלים משמיים, תגידו, שמעתם על השוער קרלוס אגוויו? אם ככה אומרים את זה, כן? אם לא, לא הייתם אומרים לשמוע, כי הוא בסך הכל מהליגה השישית בספרד, והוא הצליח, שימו לב, להפקיע גול בדקה ה-94 ולספוג שער אחרי 5 שניות בלבד. אוקיי, בואו נראה אותו. אפשר לראות את השוער הזה? קרלוס אגוויו, צ'וד על הראש. ממש. וואו! גול דה קרלוס! גול! קרלוס אגוויו! גול! גול! אין יטו, מה קרה לו? שנאמר אל להתהלל חוגר כמפתח? לא, אולי אל להשתולל שוער והתפדח. זה שיעור חשוב לכולנו. ואם סיימנו עם השיעורים, אתם יכולים להכניס מחברות, כי עכשיו אנחנו מגיעים לקטע הטוב של התוכנית. היא גדלה בחולון, פרצה לתודעה הציבורית כאשר הנחתה יחד עם ארז טל את השעשועון הכספת. מאז היא עשתה כל כך הרבה דברים, מופיעה בכל העולם, שרה מדהים, ובקרוב זה יקרה פה בעזרת השם. סופי צדקה! סופי היקרה, איזה כיף. יא, איזה כיף להיות כאן. איזה כיף, וואו. איזה אנרגיות, יאללה, איזה אנרגיות. אנחנו משתדלים, למרות שהציפורים לפעמים עפות אחורה ובמעגל. כן, כן, אחורה, קדימה, לא חשוב. אבל אנחנו ממש ממש שמחים שאת פה. גם אני. תגידי, אני יודע שאת עושה דברים, כאילו אנשים אומרים, ראינו את התקופה בכל התוכניות, בכל הטלנובלות, בכל הסדרות, בכל הסרטים, אפילו סרט דוקומנטרי, המון דברים מיוחדים, והנה תקופה נעלמת, אבל אני יודע למה. ספרי לנו. אז קודם כל, מה זה נעלמתי? בתוך כל ים האומנים שמציפים אותנו עכשיו, אנשי המדיה, אז נורא קל להיעלם. אתה פשוט הולך לאיבוד בין ההמון. אבל אני חושבת שאני עובדת בלי הפסקה פשוט, באמת. אז זהו, אני יודע. אני יודע שאת מופיעה בפסטיבלים בעולם, בדנמרק ובארצות הברית ובקפריסין, מלא מדינות, עם מוזיקה מאוד מיוחדת שבחרת... אני יודע שניסית פופ, ניסית הרבה דברים, אמרת, זה לא בשבילי, אני לא, אני משהו אחר. לקח לי זמן רגע לגבש את זה. עד היום כזה, פה ושם, לפעמים אנחנו כזה חוטאים בכל מיני דברים מערביים שאנחנו מביאים למוזיקה.
אבל בסך הכל, הנישה שבאמת הכי התחברתי אליה, שהיא הכי אני מרגישה בבית, זה באמת נישה של מוזיקה שהיא באמת באה עם כלים חיים, טבעיים, עתיקים. זה לא בעברית מוכרת לנו לפחות, נכון? העברית היא עברית עתיקה. העברית שדיברו פה עוד לפני היציאה לגלות. זה לא ארמית, זה לא כתב רשי, זה ממש עברית עתיקה. שנניח, אני יודע שהרקע שלך הוא גם שומרוני, אז נכון. תני לנו איזה משפט ככה... אז אפשר לקחת משפט... בוא ניקח מבראשית, נתחיל מבראשית. בוא ניקח מבראשית, משהו שכולם... בראשית. אז בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, עכשיו בעברית עתיקה. ברשת ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הוא ארץ איית התוהו ובוהו, הוא אשק אלפני תום, הוא רוא אלוהים אמרה אפק אלפני אמן, הוא יא אומר אלוהים יאי אור, הוא יאי אור. מנעו שלם על קוץ, ועילה לך. איזה יופי! ואת מה, זה ממש... מזכיר לך ערבית, נכון? זה דומה קצת, ארס, ארד. כולם חברים של כולם. וככה, זו שפה שדיברתם גם בבית? זו לא שפה מדוברת, זו שפה שהיא נמצאת רק בכתובים, רק בכתבי קודש, וקוראים בה, קוראים בה, אפשר להגוד, אבל לא, זאת לא שפת רחוב, זו לא שפת יומיום. אני יודע שהעדה השומרונית מתייחסת בעצם, נכון, רק לחומש, לחמישה חומשי התורה. חמישה חומשי תורה וספר יהושע, שיהושע בעצם הממשיך של משה רבנו, אז ספר יהושע בעצם ההמשך של דברים בערך. וככה כילדה, על זה, זה מה שנכון, על זה גדלת בעצם. רק על זה, כן. אבל גדלתי על זה טוב, מה שנקרא, ממש, על מה שנקרא, גדלתי על התורה על בוריה, ממש. והיום לילדים ככה? גם הילדים שלי מעולים. כן, בתורה? באמת, מעולים. כאילו, אתה לא יכול להתקיל אותם. לא, לפחות לא כל מה שקשור בחומש, אתה לא יכול להתקיל אותם. כן, וראשית הדברים, הם יודעים הכל. הלב, זה הלב. יש כאלה שמקריאים סיפורים לילדים, אני מספרת להם סיפורי תורה לפני השינה. אני עושה את זה גם עם הילדים. יש לנו להקת הפרעת הקשב, באמת, ואנחנו עושים פרשת השבוע באופן קבוע, בימי חמישי, ואנחנו מצרפים לזה שיר, ובאמת נוגעים במה שקורה. וזה נשאר, זה זיכרונות מדהימים שנשארים להם. כן. פתאום הילד מפתיע אותי עם איזה משהו שלמדנו פעם, פתאום עולה איזה משהו ככה מיוחד, וזה כיף ומרגש. והנה, אחרי תקופה, נכון? בעצם עברת גיור אורתודוקסי. עברתי גיור אורתודוקסי, ממש. מה? איך פתאום ככה קמים יום אחד ואומר אני... זה לא לקום יום אחד, זה תהליך שהוא מאוד מאוד ארוך, המון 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 פחדים, המון חששות, אבל בסופו של דבר הרגשתי שאין דרך אחרת, שזאת חייבת להיות הדרך הזאת. אז עברתי גיור אורתודוקסי, מה שאומר, זה שנתיים של לימודים במדרשה, למדתי במדרשת פניני אור בחולון, הכל. כשרות, דינים, כל מה שידעתי בעצם. ידעתי הכל, זאת אומרת, ידעת אבל בשומרונית כאילו, אבל זה... זה נכון, זה כאילו ב... זאת דת אחרת, זאת אותה תורה, אבל הרעיון שלה הוא אחר. אבל עדיין, הרעיון הכללי הוא מאוד מאוד דומה. מדובר על אותו נביא, על אותו עם בעצם, שאחר כך התפצל לשני עמים, ליהודה וישראל. אז השומרונים הם שארית הפלטה של ממלכת ישראל הקדומה בעצם. ואז את כל הלימודים האלה שכבר ידעת ועברת את כל המבחנים ואת כל העניינים, הרגשת איזה שינוי אחרי הדבר? קודם כל הייתי צריכה לעבור מבחן גיור בירושלים. אז הגעתי להיכל ברבנות הראשית כאן, ועמדו ככה, ישבו שלושה רבנים. אחד מהם היה הרב יעקב, זכרונו לברכה, בנו של הרב עובדיה יוסף, שהוא היה אחד הדיינים שהעביר אותי גיור בעצם. איש יקר, זכרונו לברכה, כן. בכל אופן... לא מזמן היה היורצייט שלו, של הרב... בכל אופן, אז הם שאלו אותי, למשל, איך אני... שאלו אותי שאלות מאוד מוזרות, נגיד, איך אני מנקה דג בצורה כשרה, או כמה מותר לי לצאת הקפות מהבית בשבת. באמת, על הכל, הכל, והכל ידעת. ידעתי הכל, הכל, הכל. צדיקה אמיתית. אז? אבל אז היה קאץ'. כי נכנס הבן זוג שלי, ביקשו ממני להכניס את הבן זוג שלי ל... הוא היה יהודי. יהודי, יהודי, אבל את יודע, צריך לי, יש לי הרבה מה ללמד אותו. ברור. בכל אופן הוא נכנס, ואז שואלים אותו אם הוא מניח תפילין. הוא אומר, בטח, אני מניח תפילין. אז הרב יעקב שאל אותו, מה, כל יום אתה מניח תפילין? הוא אומר, כן, כל יום, כל יום. הוא אומר, מה, גם בשבת? הוא אומר, כן, גם בשבת. הוא אומר, לא, אבל בשבת לא מניחים תפילין. אני מניח, אני לא לוקח סיכונים. אוקיי. אוקיי, אבל, טוב, אבל האישה חזקה, היא עומדת בזה, ועברת את כל העניינים, כמו שצריך אתה. ממש. ברוך השם, כמו שנאמר. לגמרי. תשמעי, אנחנו בודקים על כל אחד, כאילו, מה הוא היה, אם הוא לא היה
זמר, אומן, טאלנט, מה שאת, יש לך את כל הדברים האלה. תכף גם נשמע את השיר שפה לייב באולפן. וזה מה שהצלחנו לברר. אוקיי. תראי. חזק! מה? ממש, מקסים. מה, היית הולכת לגנן? כן, זה מה שהיית הולכת לעשות. כאילו, פרחים וצמחים. אתה יודע מי היה הגנן הראשון? הגנן הראשון? לא, הבל, לא, אדם, לא, אדם הראשון הסתובב בגן וגינן, לא? הייתי? לא? והייתה גן עדן מקדם. אה, קדוש ברוך הוא, נכון, בהחלט, בהחלט, הייתי קרוב. הגנן הראשון שלנו. אדם, זה נשמה. כן, כן. נכון, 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 בגן עדן מקדם. נכון, אנחנו מיד נבצע כאן שיר לייב באולפן, אבל יש לנו, זה האחרונה שנשארה, אז בגלל שנגעתי, רק תפתחי, ונראה מה היא טומנת בחובה ההוגיה הזו. אוקיי, בוא נראה. כל אחד נותנים לו את ה... אוי, קראתי את הפתק. כן, הפתק. לארבע. אני אשלים, מה קרה פה? מה, מי אף היית בדבר הזה? זה תמיד מתחבר לנו איכשהו. בוא נראה, בוא נראה. מה כתוב? לב רחב. אה, יש לך לב רחב? ו? יהיה. אוקיי. כמו שהלב שלך רחב צריך להגדיל את ה... כמה שהלב שלך רחב צריך להגדיל את החדר. כן, יכול להיות. יכול להיות, צריך לבדוק. והוגיה לא טועה אף פעם, אף פעם, אף פעם. אני רק אגיד תודה לתומר שעשה לנו את ה... את הסטורי הזה שראינו קודם. תודה, מקסים. ויש לנו הפתעה קטנה בשבילך, אבל לפני זה, לפני הפתעה תפתיע אותנו עם שיר מיוחד, את שרה גם... אני אשמח על השיר, אבל לא לפני שאני אציג לכם את יניב טייכמן. את יניב החמוד, תצטרף אלינו, יניב מצטרף אלינו. יניב טייכמן, נגן העל, וגם... הוא גם המלחין של השיר שכתב הרב אברהם הכהן, וזה השיר שאנחנו הולכים לשיר לכם עכשיו. איזה יופי. וזה נשמע איזה, זה בעברית או נכון? זה בעברית. אמרנו, לא נאתגר אתכם עד כדי כך. לא נסבך את הצופים, ואת רגילה לשיר בכל הפסטיבלים, בשפות... בעברית עתיקה, בערבית, וכמובן בעברית שלנו, המודרנית. איזה כיף. מקסים. אז בהצלחה לכם, תבלו. אנחנו פה. לשמוע וליהנות. תודה. תן לנו במשך. חמך, אדוני חנני, אנא אלי כחותם על לבך סימני, כחומר בידך לך היוצר הנני, כחומר מעשיה אל נתד הנני, בהיכלי רחמך, אדוני חנני, אנא אלי כחותם על לבך סימני. בהיכלי רחמך, אדוני חנני, אנא אלי כחותם על לבך סימני, כחומר בידך לך היוצר הנני, כחומר מעשיה אל נתד הנני, בהיכלי רחמך, אדוני חנני, אנא אלי כחותם על לבך סימני, כחומר
כחומר בידך לך, היוצר הנני. כחומר מעשיה, אל נתד הנני. בהיכלי רחמך, אדוני חנני. אנא אלי כחותם, על יבך שימני. יאו, איזה יופי, איזה יופי, תענוג. יניב, תודה רבה, איזה כיף. יניב טייכמן. יניב טייכמן, האחד האחד! תודה רבה, סופי. הפתעה כבר על הקו. בואי נראה אם תזהי את הקול הבא. לילה טוב מאוד לקול הבא! אנחנו יודעים שאתה עושה הרבה דברים. ערב טוב מאוד, גיל. שמעת? אפשר להגביר טיפה באולפן? לילה טוב מאוד לקול הבא! כן, את יכולה לחזור? ערב טוב מאוד, גיל. האם את מזהה? במי מדובר? רמז? קול מרחוק. עוד פעם, עוד פעם. קרוב ללב, אבל רחוק מהארץ. אני שם. סופיצ'קה. זאת נועם, זאת נועם וזנה. נועם וזנה, איזה כיף שאת איתנו מאמסטרדם. נועם מאמסטרדם, המהממת. הנה גם פה. יא מהממת. אושר גדול הבאת פה לאולפן, אנחנו נורא שמחים. תקשיבי, אין לנו הרבה זמן, ואני יודע שאת באמסטרדם שם, שלא ייקחו את האופניים באמצע הקשירה והזה. ספרי לנו מילה טובה על סופי, אני יודע שאתה גם מופיעות ביחד. ככה זה. משהו טוב עליה. אני יודע שיש מלא, מעשה טוב, משהו חסד. יש כל כך הרבה דברים. כן. יש כל כך הרבה דברים לספר על סופי, שאני לא יודעת אפילו איפה להתחיל. אני אתחיל בזה שהיא בן אדם מאוד צנוע, אז היא לא תספר אף פעם על עצמה שום דבר שהיא עשתה. אז כדי למצוא סיפור, לספר לכם היום, הייתי צריכה לעבור דרך ברק היימן ואורי לוי. ממש תחקיר. ניסו, והרבה מאוד אנשים, כדי למצוא סיפור אחד שהיא הסכימה לספר עליו. אז הסיפור שיש לי זה משהו שחן סיפרה לי, שהיא מגיעה לבית אבות ברעננה, אחת לשבוע, איפה שסבתא שלה מאושפזת עם אלצהיימר. כן. ונעלמת לנו לרגע מהשידור. אוקיי, התנתקת ברגע המותח. אבל... אולי טוב שכך, ככה תשאר המצוות משהו. תודה, נועם וזנה, שיאו. ספרי לנו על זה, מה? באמת, את ככה מגיעה כל... לא, אני לא יכולה להעיד על מה שאני עושה. לא, את לא תעידי, ספרי לי ככה, אף אחד לא מקשיב. לא, לא צריך, באמת שלא צריך. אף אחד לא מקשיב, תתקשיב. אני עושה, תאמין לי שאני לא עושה מספיק. אני צריכה לעשות יותר, אז לפאר את מה שאני לא עושה מספיק, זה פשוט אסור. אסור. תשמעי, את יודעת מה, גם מזה אנחנו לומדים. אני מודה לנועם היקרה שרצתה לחלוק איתנו, לשתף. המבין יבין, ואנחנו מודים לך מאוד, סופי, על החן, על הקסם, על המעשים הטובים שאת עושה, וליניב על הביצוע המרגש פה. ואלבום, אוטוטו. אנחנו ממש עובדים עכשיו על שיר מדהים של חינה, מי שהייתה מורתי, למקם עם אהובה עוזרי. וואו. וזה שיר שאנחנו ממש מוצאים אותו בקרוב. כתבנו מילים ללחן שלה שהשאירה, היא השאירה לי כמה לחנים. וואו. אז פשוט תענוג של יצירה. נמתין בסבלנות, ואינשאללה תבואו ותעשו את זה פה אצלנו באולפן. אינשאללה, אינשאללה. איזה כיף. פרסומות ומיד חוזרים. אל תלכו לשום מקום. אוקיי, חברים, מחר אנחנו מדלגים לכבוד הבחירות, ואנחנו לא נהיה פה ביום רביעי, נחזור עם אומן החושים חזי דין ועם הכושר של המדינה, אלון גל. גם עדי תהיה פה, עדי זינגר. תהיו טובים, תאמינו בטוב, תחזיקו מעמד גם בטוב וגם ביותר טוב. מיד אחרינו עדן הראל המוארת והצדיקה בתוכנית מדברים עם עדן הראל. שיהיה לכולנו טוב מאוד. תודה סופי, תודה יניב, תודה לכולם. רק בשורות שמחות. אמן. נראה לכם שפה סיימנו. אדרבה, יש לנו עוד משהו חשוב לספר. למשל, שאדרבה זה קיצור של על אדרבה בארמית, שפירושו גדול ממנו. הכוונה היא שבתשובה לטיעון מסוים, אני הולך להביא טיעון גדול וחשוב יותר, שישנה לחלוטין את מה שאתה חושב. זו הייתה הדרך של אבותינו להגיד, הפוך גוטה, הפוך. אגב, המקור לביטוי הפוך גוטה, הפוך, הוא... לא מן המקורות. למרות שאדרבה, גוטה דווקא כן חזר למקורות וגם למקומות, והיום הוא הרב אורי זוהר. רבי אלי מלך מליז'נסק חיבר תפילה שנאמרת כהקדמה לשחרית, והיא מתאימה לרוח התוכנית שלנו, ונפתחת במילים, אדרבה ותן בליבנו שנראה כל אחד מעלת חברנו ולא חסרונם. שווה לקרוא את ההמשך כי זה מרגש ומיוחד. תמיד צריך לראות את הטוב. אז לילה טוב מאוד לכם. מי מקפיץ אותי?